צה"ל פועל בעוצמה בשטח רצועת עזה, באוויר, בים וביבשה, מול טרור החמאס. אנחנו פועלים בשטח מעל ומתחת לקרקע בשיטתיות וביסודיות, ומפרקים כל תשתית טרור במרחבי הפעולה. אנחנו פועלים באופן מדויק כנגד כל מפקדה, מנהרת טרור ומחבלים. בכל אזור אליו הגענו, אנחנו מונעים מחמאס לשוב ולבסס את יכולותיו ומשילותו בשטח. המשימה שלנו ברורה, להשיב את החטופים ולמוטט את שלטון החמאס. כל לוחם ומפקד שנלחם בעזה פועל למען השגת המטרות האלו. במקביל, אנחנו פועלים ונמשיך לפעול ברציפות בכל הגזרות, עזה, לבנון, סוריה, יהודה ושומרון ותימן. בנוסף, אנחנו ממשיכים לעקוב כל העת אחרי הנעשה באיראן, כדי למנוע ולהסיר איומים ולאפשר ביטחון לתושבי מדינת ישראל. לצד כל זאת, אנחנו ממשיכים להוביל מהלך של הכנסת סיוע הומניטרי תוך כדי המשך הלחימה. ישראל היא זו שיזמה את הקמת מתחמי חלוקת המזון, המים והתרופות, זאת כדי למנוע רעב בעזה. אנחנו מאבטחים 4 מתחמים, מאפשרים שיירות ומבצעים הצנחות סיוע מהאוויר. בנוסף, הגדרנו מסדרונות הומניטריים שיאפשרו תנועה בטוחה של שיירות האו"ם וארגוני סיוע. זאת בנוסף להפוגות שאנחנו מאפשרים בלחימה, על מנת לתת לאזרחים להגיע ולקחת את הסיוע. במקביל לגנבת הסיוע ההומניטרי מתושבי הרצועה והגירתו במנהרות, חמאס פתח בקמפיין שקרי וכוזב על הרעבה ברצועת עזה. התמונות היוצאות מתוך הרצועה קשות, והן חלק מאותו קמפיין שקר. אני רוצה להיות ברור בדבריי, אין הרעבה ברצועת עזה. אנחנו פועלים על פי הדין הבינלאומי, מנטרים מדי יום את המצב התזונתי ופועלים בהתאם. אני רוצה לחזור ולהדגיש, לנו אכפת יותר מתזונת תושבי עזה מאשר לחמאס. חמאס פועל במכוון על מנת להחריף את מצבה של האוכלוסייה. חמאס מנסה במלוא כוחו להכשיל את תוכנית מתחמי הסיוע ואת הגעת הסיוע ההומניטרי לתושבי הרצועה. חמאס לא רק נלחם בצה"ל, אלא נלחם גם בחלוקת הסיוע ופוגע במכוון באזרחיו. ארגון החמאס אינו הכתובת לתושבי רצועת עזה יותר. צה"ל ומדינת ישראל יזמו והקימו תשתיות חלוקת מזון, מים וסיוע. תושבי הרצועה מצביעים ברגליים ומשתמשים בהן על בסיס יומי. מדובר בצעד מהותי. זוהי תוכנית אופרטיבית מתמשכת שלא נעשתה על ידי אף מדינה שנלחמת מול ארגון טרור רצחני כזה. רצועת עזה נותרה הזירה הראשית במלחמה. הגענו להישגים רבים במסגרת מבצע מרכבות גדעון. רבים מאוד. נמשיך להעמיק בהם עד להשגת מטרות המלחמה. אנחנו דנים עם הדרג המדיני על המשך הפעולות שלנו, ונציג תוכניות ואופציה פעולה להמשך, ויש רבות כאלה. ברצועת עזה עדיין מוחזקים 50 חטופים, חיים וחללים. מרביתם מוחזקים בתנאים מחפירים וקשים. נמשיך לפעול ולהילחם עד להשגת מטרות המלחמה, השבת החטופים ומיטוט שלטון החמאס.